אני נדל אלהב, בעל החברה לפנון עץ בבניין הגליל בעם. המפעל שלנו מייצר משטחים מעץ לפי שרטוט, לפי מידות. רוב המשטחים שלנו הם לבלוקים, בנוסף למשטחים עושים בלטות ביגום מעץ. יש לנו עץ מחוטא גם נגד חיידקים, שולחים את המשטחים לחוץ לארץ. הכי חשוב, מהירות ואיכות. מפעלים מבקשים כל יום, כל יום, אז צריך לעמוד בזמן. אתה מתחייב לעמוד בזמן, אתה מתחייב לספק להם בזמן, ומתחייב להם לעשות איכות. אני מזמין את החברות לבוא לבקר את המפעל, לראות איך אנחנו עובדים, לראות את הסוג של העץ. הם יכולים לבדוק איזה איכות ואיזה שירות ואיזה מהירות. תודה רבה.